שלום צופים נפלאים שהיו איתנו בכנס ואלה שעוד לא היו. אנחנו ממשיכים את הכנס בשיחות בין הדוברים של הכנס, ואיתי נמצא פרופסור יצחק בן ישראל מאוניברסיטת תל אביב, שידבר איתנו על הנושא של הפיזיקה הקוונטית יותר בהרחבה. יצחק, בוקר טוב. בוקר טוב. אז השאלה הראשונה שהייתי רוצה לשאול אותך, מה המקור למוזרויות הקוונטיות? המציאות או התודעה? כן. שאלה מצוינת. אה, אני בעקבות מהפכה שהתחילה אצל עמנואל קאנט בפילוסופיה חושב שהמקור לזה שזה מוזר, לא לתופעות עצמם, הוא הרבה יותר בכלי ההכרה שלנו, כולל התודעה וכולל החושים. וזה גם פרוססור וגם סנסור, הוא הרבה יותר בכלי ההכרה שלנו מאשר במציאות. אז את הרעיון הזה העלה קאנט בזמנו. מה שהוא ידע זה הפיזיקה של ניוטון, ולכן הוא ניסה להוכיח את התזה הזאת באמצעות דוגמאות וניתוחים שקשורים לפיזיקה של ניוטון. ו... ואם היה היום יוצא מקברו והיינו אומרים לו, אבל היום אנחנו יודעים שניוטון פסה, יש יחסות, יש קוונטים, הוא היה צריך לשנות משהו בניתוח שהוא עשה ובמסקנות שהוא הגיע אליהם, אבל לאו דווקא בתזה הכללית שהמציאות היא לא באמת כפי שאנחנו רואים אותה. אני לוקח נגיד דוגמה פשוטה, אני רואה שולחן לפניי, השולחן לא עובר, האור שאצלי המנורה היא למעלה, לא עובר דרך השולחן. למה? האם באמת יש פה משהו כזה חלק, אטום וכל מיני דברים כאלה? כולנו יודעים אפילו לפי הפיזיקה של ניוטון, הקלאסי, שהשולחן בנוי מאטומים, ובאטומים האלה המרווחים ביניהם עצומים, הם גדולים מאוד. יש גרעין ויש אלקטרון שהוא מקיף אותו, המרחק בין שניהם הוא יותר רחוק יחסית מהמרחק בינינו ובין השמש. למה לא יכול האור לעבור בין שניהם? וכל השולחן עשוי מאטומים. למה לא יכול לעבור בין האטומים לאלקטרונים? אז אומרת לנו הפיזיקה הקוונטית, היא צריכה להסביר את זה, כן? קאנט משתמש בזה בשביל להגיד, תראו, בכלי ההכרה שלי אני רואה רק אור באורך גל מסוים. האור עצמו הוא לפי הפיזיקה קרן אלקטרומגנטית. קרן אלקטרומגנטית מגיעה לאטומים של השולחן, באלקטרונים, הם כולם גופים אלקטרומגנטיים, יש להם שדה אלקטרומגנטי, והיא נדחית לא על ידי זה, לא בגלל שהיא פגעה בגרעין או באלקטרון שמקיף אותו, אלקטרונים, היא נדחית כי שדה אלקטרומגנטי דוחה שדה אלקטרומגנטי כמו שלימדנו מקסוול. זה נפלא. יפה מאוד, אבל המסקנה, אם היה לי עיני רנטגן, כן? זה לא היה ככה. הייתי רואה, עיני הרנטגן יש לה חלקיקי האור, זה אור גל אחר. הם הרבה יותר אנרגטיים, הם יכולים לעבור דרך השדה האלקטרומגנטי הזה, ואז הייתי רואה, כמו שרנטגן רואה שולחן, שקוף כזה, הייתי רואה גם מה שיש מאחוריו. אה, זה מביא אותי, יצחק, לספר הנפלא שכתבת, ואתה שואל את השאלה הבסיסית, האם העולם באמת קיים? כן, בדיוק. באמת קיים, הכוונה יש לי פה את הספר, כן? באמת קיים, ספר הכוונה נפלא. היא כן. האם העולם כפי שהוא נראה לנו קיים ככה או שהוא קיים אחרת, והוא נראה לנו ככה רק בגלל שההכרה שלנו במקרה רואה רק באור הנראה, שומעת רק תדרים מסוימים. השכל, זה יותר חשוב, זה כבר מקרב אותנו לתודעה. השכל מאבד, יש לו עקרונות לעיבוד. הוא לא יודע לאבד כל דבר, בכל זה, אז הוא מאבד רק דברים מסוימים, דברים אחרים השכל לא מבחין בהם. המוח שלנו לא בנוי של להבחין בהם, לא בגלל שלא הגיעו דרך החושים, אלא גם אם הם מגיעים, הם לא הוא מתאימים, לא מאומן, הוא לא לא מאומן לזה. מתאימים לצורה, לעקרונות שהשכל בנו לפניהם. ולכן כל השאלה היא לא האם יש עולם, ברור שיש עולם, אלא אם הוא קיים כמו שהוא נראה לי או לא. בכותרת משנה של הספר אני מזכיר את קאנט, אני אומר מקאנט ועד הקוונט, בדיוק בגלל מה שניסיתי להסביר הרקע. קאנט, אני אתן לך דוגמה,
הוא אמר, יש לנו כל מיני דברים שאנחנו יודעים על העולם. כן, אני אומר לך עכשיו, בניקרגואה יש חושך, לילה. מה איך שנקרא אני יודע, אמונות, אמונות איך על אני יודע העולם. אם בניקרגואה יש עכשיו לילה או לא? אפשר לבדוק את זה. נגיד היום זה קל, אני מרים טלפון או שולח וואטסאפ לחבר שלי בניקרגואה, והוא אומר לי, כן, פה חושך, או ההפך. יש גם חוקי פיזיקה שאנחנו יודעים, שאומרים לנו אם עכשיו שמה אור או חושך. זו טענה אובייקטיבית שאפשר לאמת אותה או להפריך אותה בניסיון, כן? ואת זה המוח שלי עושה יחסית בקלות. יש ולזה אתה גם, מתייחס לשלושת העולמות של קאנט? כן, כי בדיוק, הטענות האלה, טענות אובייקטיביות על המציאות, אומר פופר, אם אני עכשיו מדבר על שלושת העולמות שאתה הזכרת, אז זה פילוסוף מודרני מהמאה ה-20, פופר, קרל פופר, הוא אומר, כל הטענות האלה מדברות על עולם שאני אקרא לו רגע עולם אחד, כן? שבו יש אור עכשיו בניקרגואה או אין אור בניקרגואה. אני לוקח את כל הטענות שאני יכול לטעון על המצב של העולם שהן אובייקטיביות, אובייקטיביות במובן שניתן לבדוק אותן, באיזושהי צורה שהיא, זה לא חשוב לך. יש טענות אחרות. אני עכשיו מראה לך תמונה ואני אומר לך, תראה איזה ציור יפה, כן? או איזה תמונה יפה. ואתה אומר לי, איזה יפה, גועל נפש. אין שום דרך אובייקטיבית בעולם שתשפוט ביני ובינך. אני יכול להגיד, הרוב חושב כמוני, אז מה? או הרוב חושב כמוך, אז מה? זה זה לא אומר נפלא, זה כלום. הכל בעיני המתבונן, כל מתבונן. הכל בעיני המתבונן, זה טענות שפופר קורא להן, הן סובייקטיביות, הן תלויות בסובייקט. לפעמים יש גם מה שנקרא רב סובייקטיביות. יש ציבור גדול שהסובייקטים שלו משתפים זה את זה, אבל עדיין הם סובייקטיביים. נכון. עכשיו, מה קורה לטענות אחרות? נגיד, קח דוגמה נורא פשוטה. אני אומר לך, בגיאומטריה, יש קו ישר, כן? ועובר, באותו מישור עובר לידו קו ישר אחר, מקביל. מקביל, לא חותך אותו אף פעם, כן? קו, ואם אני מוציא, יש לי נקודה אחת מחוץ לקו הישר המקורי, זה הקו הישר המקורי, ויש לי פה נקודה במישור, עובר דרכו רק מקביל אחד. זה יחתוך את הקו הישר למעלה, זה יחתוך אותו אולי למטה, עובר רק אחד. זה טענה לאובייקטיבית או סובייקטיבית? שואל פופר בעקבות קאנט. זה טענה אובייקטיבית או סובייקטיבית? אם היא אובייקטיבית אפשר למדוד אותה איכשהו, להוכיח אותה בניסוי. עכשיו תאר לך שאני אומר, אני רוצה לעשות ניסוי, להעביר קו ישר, נקודה לידו, ונבדוק עם כל קו ישר אחר. איך עושים ניסוי כזה? מה זה קו ישר בכלל בניסוי? איך אני יודע שקו הוא קו ישר? במאוחר יותר, אנשים אמרו, קו ישר זה מסלול של קרן אור, כי זה הדבר שמגיע הכי מהר מנקודה לנקודה, ואחד הדברים שקו ישר צריך למלא, זה שזה המרחק הקצר ביותר, כן, בין שתי נקודות. אז ואז עוד לא קרן היה אור, קרן לייזר, כן? לא היה קרן לזה, אבל נגיד היום, לוקחים קרן אור ובודקים אם היא אכן ישרה. מה מתברר? היא לא ישרה, כן? כי תורת היחסות אומרת לנו, עכשיו כמובן קאנט לא ידע יחסות ולא כלום, אבל פופר כבר שמע עליה. תורת היחסות אומרת לנו שאם יש מסות בסביבה, הן מעקמות את המסלול, הן מעקמות את המרחב, והקרן אור שעוברת במרחב נוסעת בהתאם לקווי השדה הדמיוניים של המרחב, ולכן היא נראית לנו מתעקמת, אם יש מסות בסביבה. אז איך אני בודק את זה בניסוי? תלך עם זה לפרופסור למתמטיקה, לגיאומטריה או לכאן, ואגיד לך, זה לא מעניין אותי. כשאני אומר קו ישר, אני לא מתכוון למשהו שיש במציאות. אצלי פה יש איזשהו דימוי שזה קו ישר. וקו ישר, אז גם כשאני אומר משולש, כן? אנחנו למדנו שבמשולש יש 180 מעלות, זה לא מדדנו את הזוויות. זה משולש שאני אפילו לא יודע במציאות, במציאות דרך אגב הפיזיקה אומרת שבמשולש מקרני אור, הסכום הזוויות יהיה 180. יותר מ-180 מעלות. לא, זה משולש שהוא אצלי בדמיון, במוח, בתודעה, בהכרה.
אז הטענה שאין מקביל ליותר מאחד לקו ישר דרך נקודה בחוץ, היא אובייקטיבית או סובייקטיבית? אם אני לא יכול לעשות אותה בלי ההכרה, המוח, הדמיון, היא פתאום נהיית סובייקטיבית. תאר לך שאצלי הכל אני רואה עקום, כזה מעוות, או דברים, ויש אנשים כאלה, כן, שיש להם איזשהו פגם. אז אומר פופר, יש עולם שלישי. עולם אחד זה עולם הטענות האובייקטיביות על העולם באמת. השני זה הטענות הסובייקטיביות, כמו יפה, לא יפה וכך הלאה. והשלישי, ורוב הידע האנושי הוא בשלישי בכלל. השלישי זה טענות שהן גם סובייקטיביות וגם אובייקטיביות. אי אפשר בלי הסובייקט, בלי כל הדבר הגעת הזה, לעולם הגם וגם. הגם וגם, בדיוק, גם זה וגם זה. קאנט משתמש במילים הרבה יותר מפוצצות, הוא לא, כן, פשוט כזה, לא 1, 2, 3, הוא אומר, יש טענות שהן אפריוריות, אנליטיות, זה דומה למה שאני מגדיר, כן, זה דומה אם אני אומר לך כדור או עגול, זה לא כי מדעתי, ככה אני משתמש במילים כדור ועגול, זה דבר אנליטי. יש טענות, מה שקראנו סובייקטיביות, שהן תלויות בניסיון, במציאות, במה יש פה, מה אין פה וכל מיני דברים כאלה, הן לא אנליטיות, הוא קורא להן סינתטיות, והן לא אפריוריות, הן הפוסטריוריות, הן תלויות בניסיון והן סינתטיות. ויש טענות, אומר כאן, זה העולם השלישי של פופר, הוא לא משתמש במונחים כל כך פשוטים, שהן סינתטי אפריורי. הם גם ככה וגם ככה, וכל הטענות המעניינות בחיים הן כאלה, כן? ועכשיו הוא מנצל את הדבר הזה ואומר, המוח שלנו, סליחה, הכרה, זה לא המוח. אז זאת הכרה היא, השאלה שרציתי לשאול אותך, איך ניוטון וההכרה שלנו מתחברים אחד עם בדיוק. השני, לפי עכשיו הטענות הוא האלה? אומר, ההכרה שלנו, כן, ניוטון מצא כל מיני חוקים של הטבע. חוק טבע זה לא סתם טענה אמיתית, אלא היא טענה הכרחית. כן, אם אני אומר לך שיש שני גופים מושכים זה את זה בכוח שהוא ככה וככה, חוק ניוטון של המשיכה, זה נכון גם באיזה פלנטה שלא הייתי שם בחיים ולא מדעתי שם כלום, בצד האפל שלה, גם שם זה יהיה נכון, זה הכרחי. כן, איך זה יכול להיות הכרחי במקום שעוד לא הייתי בו ולא עשיתי כלום? למה זה הכרחי? ההכרחיות נובעת, אומר כאן, בדרך כלל, לא מזה שככה העולם באמת בנוי, שככה המציאות, אלא שכשהמוח, ההכרה שלי מאבדת את כל הנתונים, כולל העיבוד, כלי השכל והזה, יש לה מבנה להכרה. אז יש דבר משותף לכל התופעות שאני אי פעם אראה, אלה שאני ראיתי, אלה שאני רואה עכשיו, ואלה זה שעוד לא שעוד לא ראיתי, ראית. כולם יש להם משהו משותף, הם כולם צריכים לעבור את הפילטר של ההכרה, ולהיות מובנות על ידי ולכן יש משהו הכרחי שם, הוא לא נובע מהטבע, הוא נובע מזה שההכרה שלי היא זאת שמאבדת את מה שהטבע שולח לי. אז אני מוסיף להכרה שלך, שאתה מצביע על המוח, למעלה, גם להכרה שיש במוח של הלב שלנו, וגם במוח של סביב המעיים שלנו, במוח של הבטן שלנו, ובסך הכל ההכרה הזאת היא איזו הכרה של גם וגם וגם, שאיכשהו מסוכרנת בצורה מאוד מאוד מופלאה. הסינכרון אומר כאן, הוא לא איכשהו, זה לא שבמקרה יש בטבע כל מיני דברים ואיכשהו הסתנכרנו, לא. המבנה של כלי ההכרה שלנו, וזה לא חשוב עכשיו איפה הם ממוקמים, אם זה, כן, אצל, קאנט לא אומר מוח אף פעם, הוא אומר הכרה, כן, אז זה לא משנה אם זה, הוא לא מכיר את כל מה שאנחנו יודעים היום על איך המוח עובד וכיוצא בזה. המבנה שלנו מטיל את עצמו על כל מה שאחרי זה אנחנו אומרים שאנחנו יודעים. ולכן אנחנו רואים דברים הכרחיים לכל התופעות, כמשותפות לכל התופעות, משם נובע ההכרחיות הזאת. והוא לוקח דוגמאות, הוא אומר, מצא ניוטון שקיימים חוקי שימור בטבע, כן? חוק שימור שימור זה החומר, כן? שימור החומר, שימור האנרגיה, הוא עוד לא ידע מה שאיינשטיין לימד אותנו, שחומר יכול להפוך לאנרגיה וחזרה. מה פתאום שימור, כן? מה גורם לחומר בעולם להשתמר? מה יש, כמובן אם אתה דתי, אתה יכול להגיד, קאנט לא היה דתי, כן? אבל אם אתה דתי, תגיד, יש יד אלוהים פה, היא שומרת על כל מה שצריך. אבל למישהו שהוא לא דתי, מה השימור? זה נובע, והוא מראה את זה, כן? למשל הוא אומר שחוק שימור החומר, זה היה נכון לגבי בזמן ניוטון,
נובע מזה שעצמים חומריים מוגדרים על ידי כלי הכרה שלנו כמין סוג דבר, כן, שאני יכול לפצל אותו, אני יכול לחלק אותו, אני יכול למרוח אותו, יכול לעשות אותו יותר דליל, ולכן רק בגלל שככה אני תופס את הדברים, אז החומר עצמו נשמר, הוא רק יכול להיות במקומות אחרים, מפוזר אחרת, אבל כמותו נשמרת. ואיך אתה תופס את המהירות בטבע? אז עכשיו, הוא לא ידע את תורת היחסות, אבל הוא היה נורא קרוב לזה. הוא אומר למשל, אה, קח עצם בעולם. נגיד עכשיו אני לוקח, הנה, הנייד שלי, הנה עצם, כן? זה גדול אולי אמצע, קח עצם קטן, שהוא נקודתי. אה, תראה, העצם הזה, הוא נמצא נגיד פה. האם הוא יכול להיות בו זמנית פה? עכשיו, אם בטבע הייתה אפשרית מהירות אינסופית, אז הוא היה יכול לקפוץ לכאן, לחזור לכאן, לקפוץ לכאן איזה 1,000 פעמים באפס זמן, כן? ואז הייתי רואה את אותו העצם גם פה וגם פה. עכשיו הוא אומר כאן, לא היית רואה את אותו עצם. ההכרה שלנו בנויה ככה, אם היית רואה אותו גם פה וגם פה, נגיד, עכשיו אני רואה את התמונה שלך, הייתי רואה אותה פעמיים, היית אומר, שתי תמונות. הכרה שלי לא מסוגלת לתפוס, אפילו אם אבל אני גם נמצא ביקום מקביל, כן? רגע, כן? בלי עיכוב תכף מקביל עוד, נגיע לזה. לפני העיכובים המקבילים, זה מקרב אותנו כבר לקוונטים המקבילים. אבל כך אפילו פיזיקה של קלאסית, אבל מבית המדרש של יחסות, כן, שעדיין פיזיקה קלאסית. אתה לא יכול לראות את אותו עצם בשני מקומות שונים, כי ההכרה שלי מיד תגיד זה שניים, נורא דומים. אבל תראה אני אגיד, הם עושים אותו דבר, זה מדבר, זה אותו דבר, זה בראש ככה, השני גם עושה בראש ככה. אז זה נגד זה שניים, שיש ביניהם איזה קורלציה, איזה כוח, משהו שמחבר אותם, שגורם להם לעשות אותו דבר, כמו איזה חוט שאתה מושך כן או ככה. ככה, זה לא כי המציאות היא כזאת, אומר כאן. זה כי ככה ההכרה שלי לא יכולה את אותו עצם לראות, בו זמנים ישר קוראת לו שניים, ולכן אם הוא היה מכיר את תורת הקוונטים, הוא היה אומר, ולכן אנחנו לא מכירים בטבע תופעה שהמהירות שלה היא אינסופית. היא אלא היא מוגבלת יחסית. באיזה המהירות היא גם מהירות יחסית. שאיינשטיין לימד אותנו שהיא מהירות האור. אה, ועכשיו מגיע הקוונטים. כמות הדברים המוזרים שתורת הקוונטים אומר, המוזרים לכאורה, היא עצומה, וזו שאלה מצוינת. זאת אומרת, אם אנחנו כולנו מאמינים, עושים ניסויים, בודקים, מקבלים, מחלקים פרסי נובל, מאמינים שהיא מתארת הכי נכון את המציאות מכל מה שאי פעם המוח האנושי הגה. מה זה אומר על מבנה ההכרה שלנו? אנחנו יודעים שמבנה ההכרה שלנו, החושים לפחות, וגם לא רואים תופעות קוונטיות. אנחנו נבננו על ידי אבולוציה עם עיניים באור, שרואות אור באורך גל מסוים, עם אוזניים שומעים את זה, זה לא מתאים למדידות של תופעות קוונטיות. אתה רוצה לעשות ניסוי במעבדה שיראה לך את כל הדברים המוזרים האלה, אתה חייב לבנות מכשור מיוחד וכל מיני כאלה, זה לא בעיניים חושים הרגילים שלנו בזה. אז האם זה שובר את כל ההכרה? אני אומר הפוך, וזה גם מה שכתוב בספר, אני אומר הפוך. יש, האם זה מביא אותנו לרצון חופשי? כן, למשל, פתאום הפיזיקה הקלאסית אומרת בעצם, וזה הציק לפילוסופים תמיד, שרצון חופשי הוא אפליה, הוא אשליה. זאת אומרת, אני חושב שאני החלטתי עכשיו לבד לדבר איתך, כן? אבל יש משהו יותר גדול מאיתנו, כן, שמחבר את כולנו. נעזוב רגע את הרעיון הדתי. עכשיו אני מדבר איתך, לא דתי, לא דתי, סליחה, לא דתי, יקומי. רגע, מה יקומי? עכשיו אני החלטתי שאני רוצה לדבר איתך, כן? ואם הייתי לא רוצה, נגיד היה לי משהו כזה, אז הייתי אומר לך, אני לא רוצה לדבר איתך. אי אפשר להגיד אומרים לאלי לנו לא, הפיזיקה כן, הקלאסית, שכחת. שכחת שאי אפשר להגיד לאלי לא, כי הוא שולח בקשה סליחה, קוונטית שכחתי, שנקלטת בלב שלך, והלב שלך מתרגם את זה לשכל שלך, שאלי מבקש לפגוש אותך. כן. אבל האם יש לי רצון חופשי? אומרת לי הפיזיקה והפילוסופים שמתעסקים בזה, זה אשליה. אם היינו יודעים בדיוק כל נוירון בגוף שלך וכל מצבו, ואיפה נמצאת כל מולקולה ואיך היא משפיעה על השנייה וזה, היינו יכולים לעשות חישוב אתמול ולהגיד לך, אתה היום תקבל החלטה שתדמה לך
רצון חופשי, שאתה רוצה להיפגש עם אלי יהלום, כן? אנחנו פשוט לא יודעים את זה, אז נדמה לנו שאנחנו מחליטים לבד. היית שואל אבן, אומר, קאנט, היית שואל אבן, שמישהו זרק אותה ממגדל, אם היא נפלה, מה היא עושה בדרך מהמגדל לקרקע? אז היא הייתה אומרת, אני מרצוני החופשי החלטתי להגיע על לקרקע. הקרקע. אם היה לאבן הזאת איזה תודעה ויכולת להכרה וכזה בזה. כן. בקוונטים פתאום יש אלמנט של אקראיות. אני אומר לך בקוונטים, כן? זה בכלל אי אפשר, טוענת תורת הקוונטים, לדעת את כל הפרמטרים שישפיעו על ההחלטה שלי. אי אפשר, לא מבחינה מעשית, שאני לא, כן, יש המון נעלמים, המון זה, וזה ייקח לי את כל החיים. לא זה. באופן עקרוני, ה- לפני שאתה מודד משהו, הוא יכול להיות בכל מיני מצבים, וכשאתה מודד אותו, המדידה מכריחה אותו להיות באיזשהו מצב מסוים, קובעת לו את הערך, ואתה לכן לא יכול, כל עוד אתה ממשיך ובודק מה המצב של כל המולקולות וכל הזה, אתה רק משנה את זה וקובע את זה, אתה לא בעצם יכול לדעת ולנבא מה יהיה. יש אלמנט של אקראיות בלתי אין, ואתה לא יכול לנבא, ופתאום נפתחת אפשרות גם לרצון חופשי. איזה שבחלק כיף, איזה כיף, יש לנו הקלאסי, רצון חופשי. יכול להיות, זאת אומרת, עוד אף אחד לא מצא את המנגנונים האלה. כן, היו פיזיקאים שהעלו השערה, יש במוח שלנו תעלות קטנות כאלה, זה נקרא מיקרו-טבולות, מיקרו כי זה קטן, תעלות קטנות שמתאימות מבחינת גודל למדוד אפקטים קוונטיים, והעלו את ההשערה ששם מתחוללים כל מיני תהליכים כאלה קוונטיים, דהיינו עם אקראיות, ששם באמת כל הדברים המוזרים, מוזרים לאור הפיזיקה הקלאסית, לא מוזרים בכלל בחיים שלי, איציק, אתה כמו מוביל רצון אותי, חופשי. תשמע, אני חייב להגיד לך משהו. אני לא ראיתי אותך אף פעם כל כך נהנה לספר סיפור עם חיוך ופאשן כזה פנימי. אה, הרעיון הזה, פשוט, אני מחמיא לך, זה פשוט יפה מאוד, ואתה מחבר אותי לתוך המוח שלנו, לכל הנושא הזה של הפיזיקה הקוונטית, ואיך אנחנו בני האדם שונים מחיות, ואיך אנחנו יכולים גם קודם כל להבין, לראות את עצמנו ולהכיר את עצמנו, כן, שזה אנחנו. זו שאלה מצוינת. אומר קאנט, אני חוזר עכשיו, נזכור, תזכרו שקאנט זה לפני 250 שנה כזה, או כן, אותו עוד לא הרגו, 1780, כמה זה אותו יוצא, לא הרגו. כן? ביקורת התבונה תורה. הוא אומר, אם היה אה, שכל אחר מסתכל על העולם, דרך חששה ממאדים היו באים כאלה הירוקים הקטנים האלה, ושיש להם בכלל כלי הכרה אחרים, לא רק החושים, אלא עיבוד אחר, זה שכל אחר מסתכל עליו. כל חוקי הטבע שלנו, שנראים לנו, שהוכחנו אותם וראינו אותם, וזה ברור, יכול להיות שהם היו רואים דברים אחרים לגמרי. לא היה להם חוקי שימור בפיזיקה, לא היה להם... כן, הדבר היפה שאיינשטיין אומר, ניוטון טעה, אבל יש חוק שימור חדש, החומר והאנרגיה, כן? למה חוק שימור חדש? תחזור לכאן, הוא יגיד לך, כי זה בגלל שההכרה מטילה את הדרישה הזאת על כל מה שהיא מאבדת, כן? לא מקסים, בגלל שזה קיים במציאות. על זה גם מקסים. עוסק הספר, וזה הנושא, כן? ככה הגענו מכאן. איציק, תראה עוד פעם את הספר, שאנשים ידעו מה צריך לקנות, כי זה ספר מקסים. אני ממליץ בחום. אם רואים טוב, ו, אני מקווה. ויפה. ו, ויצחק, אני רוצה לנצל, יש לנו עוד 5 דקות, לקשר בין הבלוטה הקטנה שנמצאת לנו באמצע המוח שלנו, שנקראת פניאל גלנד, בלוטת האצטרובל. זה הבלוטה בגוף היחידה שבאה כבלוטה יחידה ולא בזוגות. והיא מקשרת בדיוק את העולמות, זאת אומרת, היא הבלוטה של האינטואיציה שלנו, היא החיבור יכול בין להיות, אמרתי לך, היו גם הפרונט, כאלה שהעלו על אלטרנטיבות אחרות, זה עוד עניין סליחה, למחקר, אבל אם יש, מכיוון שהזמן זה, אני הייתי שמח לשאול גם אותך שאלה, בבקשה. אם לא אכפת לך. כן. כי במקור שדיברנו בכנס של סימביוזה, אתה הזכרת איזה רשימה, נשימה, צורת נשימה
של ריפוי ומשהו כזה, ואמרת גם אפשר לתרגל את זה, אפשר... האם בכל זאת, בקצת דקות שנשארו לנו, האם תוכל לדבר על זה יותר? אני פשוט אנסה להדגים את זה, כולל איציק על הכורסה שלו, וכולל יעל מילו המופלאה שמאחורי הקלעים פה. איך אנחנו מתרגלים? כי יצחק פה דיבר בצורה נפלאה, שההכרה שלנו פשוט לא מאומנת לראות כל מיני דברים. היא רואה רק גלים מסוימים, היא לא רואה גלים אחרים. ושואלים אותי, אלי, למה אתה בישיבות סוגר את העיניים? אני אומר שאני סוגר את העיניים, אני רואה אתכם יותר טוב, אני רואה אתכם דרך האוזניים ודרך כל הסנסורים על האור, והכל מרגיש לי יותר נכון, גם דרך הלב, דרך המוח שבלב, אני רואה מה התדר שלכם. ואם תנסו לזרום איתי 2 דקות, תבינו מה העוצמה של נשימה מאוד מדויקת, אה, שהיא רק מהאף. והנשימה הזאת היא הולכת בצורה כזאת של 5 שניות, שאנחנו מכניסים אוויר מהאף, מדמיינים אותו נכנס לתוך המוח של הלב, באהבה, במחילה, בהודיה, בחוסר שיפוטיות. ואת ה5 שניות הבאות מוציאים את האוויר מהאף לעיניים הכי יפות שאנחנו יכולים לדמיין, שאנחנו בטוחים שהן אוהבות אותנו. ומקבלים את האוויר מהעיניים האלה ומכניסים אותו דרך האף לתוך הלב. בקצב של 5 שניות תנשמו, אם זה נוח לכם יותר 6 שניות זה בסדר, עם 4 שניות, אבל שיהיה שווה פנימה והחוצה. אז בואו ננסה לעשות את זה בצורה כזאת שקודם כל נוציא את כל האיכס החוצה, זאת אומרת אני אדגים את זה, אני ממלא את הבטן שלי באוויר, מעלה אותו למעלה, עוצר 3 שניות, ברגע שהוצאתי את האוויר, עכשיו אני מכניס אוויר רק מהאף ומוציא אוויר מהאף. אז בואו אני אתן לכם קצב בבית. תנסו לעשות את זה בכל רגע פנוי שיש לכם 3-4 דקות ביום. אתם תהיו אנשים בריאים, חדי מחשבה, וגם החושים שלכם יחושו דברים שדיברנו עליהם ואנחנו לא חשים אותם. רוב האנשים לא חשים. אז אנחנו לוקחים אוויר מהאף, קחו אוויר. 3, 4, 5, ותוציאו אוויר. 2, 3, 4, 5, ותמשיכו, תכניסו את האוויר לתוך הלב, בחמלה, באהבה, ללב, לזיק האלוקי שבתוך הלב שלנו, ותוציאו אותו החוצה, לעיניים היפות שאתם רואים, שמאוד אוהבות אתכם. זה יכול להיות עיניים של סבא וסבתא וסבא רבא, או זה יכול להיות עיניים של החברה, או של הבת שלכם, או של הנכדה שלכם. אתם יכולים גם להחליף תוך כדי הנשימה של ה5 שניות, החוצה 5 שניות פנימה. העיניים שלכם עצומות, הדמיון שלכם עובד. אתם חושבים על הנשימה בלבד, מלווים אותה החוצה ופנימה כל הזמן, החוצה ופנימה, ולא סוטים לשום מחשבה. מגיעה מחשבה זרה, אתם מנפנפים אותה החוצה. וככה אתם נושמים ולמעשה עושים מיינדפולנס מאוד מאוד עמוק עם עצמכם, מתחברים לאני העצמי שלכם, אומרים לו שלום, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו חומלים עליך, כן, התנהגנו אליך לא יפה לפעמים, אבל אנחנו עכשיו אנשים אחרים, אנשים של גם וגם וגם, ואני מודה לכם מאוד. היה לנו שיחה נפלאה, נכון איציק? ממש מיוחדת. מי שרוצה יכול להמשיך בבית עם עיניים עצומות, לנשום 5-5. תדעו לכם שאני לא רק עובד עם לוחמים, שאני קורא לזה נשימה טקטית, אני עובד עם חולי פרקינסון על זה, ואפילפסיה, ואנשים בעזרת הנשימות האלה מרפאים את עצמם, חוזרים לסנטר שלהם, מתחברים לאנרגיות שלהם, משחררים אנרגיות שאנחנו סתם מבזבזים במוח, והאנרגיות שמשתחררות עוזרות לגוף לרפא את ה-DNA שנפגע, או אורגנז, האיברים שנפגעים, פשוט לתקן אותם. הכוח הפנימי שלנו הוא בלתי רגיל, ושאנחנו עושים את זה,
השדה המגנטי סביבנו, סביב הלב שלנו, הרבה יותר רחב. אנחנו מהדהדים עם השכנים שלנו, עם האנשים האהובים עלינו, וכולנו בסך הכל נוצרנו מגרעין אחד, ואנחנו באיזשהו מקום יכולים להשפיע לטובה אחד על השני, בנתינה, באהבה, בחמלה. תודה, תודה רבה, איציק. איזה תודה לך. כיף היה לי לשוחח איתך היום. תשמע, זה היה אירוע בשבילי, אני מתרגש. מה איתך? תודה לך. ממש. יעל, תודה רבה שוב לפלטפורמה של איש, 555 שמעלה דברים כאלה.